טוב, אז מה קורה חברים, כאן די.ג'י גיימינג בעוד סרטון חדש. בבקשה, אני מבקש כל מי שיכול לשים לייק, סאב ופעמון את כל ה... מי שיכול להיכנס למועדון שלי, בבקשה. בסך הכל מועדון נחמד, אמרתי הראשון שנכנס כאילו מחפש את זה נקי, אז הוא נכנס כאילו, זה בתיאור, הוא נכנס, אז טוב, לנו יש כאן מגה בוקס, בוא נראה, יש מגה בוקס בעוד 2 ניצחונות. אז הראשון, אני מדגיש, הראשון, 5 הראשונים שצופים בסרטון ושמים לייק, אני מקדיש בשבילם את המגה בוקס הזה, ואם יש 10 אז אני מקדיש בשבילם כל לחיצה ולחיצה. מדובר מגה בוקסים אצל 6 וזה. בעיקרון אני מקדיש הכל, אבל בוא נראה מה יהיה עם הסרטון, מה יהיה עם המגה בוקס. טוב, בוא נראה כרגע יש כאן אחד, אני חזר אותו, לא. טוב, אני בוחר לשים את זה. טוב, אני רק בשבילם אחד. טוב, מי שאיתי ממש גרועים, 2 כאילו אני רואה אותם שעה ובן אדם אחד. טוב, בוא נראה, אני רק לפחות אחד. טוב, אני לא מאמין, הם גרועים ברמות. אז מי שרוצה להיכנס למועדון, תיכנסו דחוף. אני רוצה לשפר את המועדון, להעלות אותו. היה לי קלאון כבר, פשוט סגרתי אותו כי היה יותר מדי אנשים. ולא יודע, כאילו לא נכנסו אנשים בזה. היה מלא ואז יצאו כאילו. בגלל ש... היה לי כבר קלאון. סגרתי אותו כי הוא היה נכון המשתמש שניתי עכשיו במועדון, כאילו זה היה שלו. אחרי זה פשוט אני סגרתי כי הוא עשה לחזרה, ואז אחרי זה הוא חזר, ואז כאילו הם לא נרצו. עכשיו אני מי שרוצה להיכנס למועדון שיכנס, בבקשה תיכנסו. אם זה רק 2 אנשים שתכנסו מהסרטון, אני אראה לכם כבר עכשיו. זה לא יהלומים. אם יש 30 מתוך 30 במועדון, אני עושה הגרלה. הבנתם? על הברול פאס, ברול פאס 1 לזוכה 1. במיוחד זה הנחה בין ההנחה עכשיו. על ברול פאס 1. אם יש 30 זה אני אגריל לפי המועדון, אני אקח פשוט את כל השמות שיהיה, נגיד אם יש 30 תוך 30 יגריל באפליקציה, ואז אחרי זה אני פשוט זהו, ואז הזוכה פשוט יקבל אותו. אני מדבר איתו והכל, נגיד אחרי זה את המספר והכל. טוב, בוא נראה, יאללה עוד אחד. נראה לי אני אעשה את זה אחד, ויאללה אני מקדיש זה. ומי שיכול להיכנס למועדון, אני עוזר לו ממש בבקשה. אתם זוכרים את זה? אני מגריל ברול פאס 1, ואני מבטיח על זה שאני מגריל. אני לא סתם אומר כאילו כדי שתכנסו, אני באמת יש לי אפשרות להגריל דברים וזה, אז אני באמת אגריל לכם, אין לי בעיה בזה כאילו. וכולה שקל לא יודע מה זה. נגריל. לי אין את הברול פאס, כי אני לא יודע. כבר זה 12-6, אני לא מאמין. וואי, תראה. ולא שמתי לב שכולם מתעסקים. לא. טוב, נייס. שימו לב, כאילו רק המוקשים עושים פה את כל העבודה. לא, אני מת. לא, זה גם טוב שעשי סופר, אני ראיתי מלא, לא יודע כמה.
בוא נראה. יאללה. יאללה, אני מקדיש את המגה בוקס ל10-5 אנשים שצופים ושמו לייק. יאללה, אני מקדיש, בוא נראה. יאללה, 4. מ3, מה אני רואה? טוב, אני אמרתי, אני מקדיש, בוא נראה. יואו, מה אני רואה? יצא לי דמות. נודר אחי, איזה צ'ק של מזל רצח. בירוס, אחי, מה אני רואה? אני הקטשתי, לא יודע. יש. אשכרה, רציתי את צ'סטר נורא. איזה צ'ט גבר, איזה גברים אני רואה. אשכרה צ'סטר. טוב, למה לא? ולא? מה? The best brawlers make the best teams. You want salt with that? You want salt with that? Let's run around and do random things! Go team! זה כל מה שאני יכול. תודה רבה יא גברים. אשכרה צ'סטר, בוא נראה אם אני אקנה איזה סקין. בוא נראה אם יש פה סקין באלה. טוב, יאללה. קנינו. יאללה ביי חברים, נתראה בסרטון הבא. תודה רבה לכולם. יאללה ביי.